משהו חדש בהרצאה של קרן. תודה. אנחנו בטוח למדנו, אז קודם כל קרן, תודה. היה מעולה. מישהו כבר יודע כמה הבית שלו שווה? שטר שמראה מחירים דירות שנמכרו באותו רחוב. איזה אתר? יש גם את אתר, זה נקרא אתר מדלן. אתר מדלן, יש את יד 2 ויש עוד כמה אתרים. אנחנו נראה לכם ביקשנו לכם פה כמה דרכים באמת, שלושת הדרכים העיקריות של איך לדעת כמה הבית שלנו שווה. אז שמאי, כמו שכולם מכירים, דרך יעילה, לא תמיד מדויקת, עולה קצת, עולה כסף. להגיד לכם בסוד חבר'ה, הם הרבה פעמים גם מתייעצים איתנו לפני שהם נותנים את החותמת של המחיר הנכון באתרון שלהם. אוקיי, יש את האפשרויות לשנייה להיכנס ל-2, מדלן, ובאמת לראות כמה דוד השכן מפרסם את הדירה שלו. זה אגב מה שרוב האנשים עושים היום, לא אתם חבר'ה כמובן, כי יש בזה כמה סכנות. הסכנה הראשונה שלנו בלהיכנס ליד 2 ולראות בכמה דוד השכן מוכר, יכול מאוד להיות שדוד השכן קם בבוקר והחליט שעם המעבר דירה לבית החדש שלו הוא גם משדרג לאאודי A5 חדשה והחליט שהבית שלו שווה 200,000 פעם מחיר השוק. יכול להיות שהבית שלו שווה את ה-200,000 עם נוף נכון, עם קומה אחרונה, 2 מחסנים. מאוד. והדבר השלישי, זה בעצם לא סכנה, זה יותר מובטח. קראנו את זה בגלובסמן, איזושהי כתבה בעצם ש40% מהדירות שיוצאות לשוק הפרטי לא נמכרות בחצי שנה הראשונה. עכשיו הסיבות לכך היו בעצם בגלל תמחור שגוי ותמחור לא נכון בתהליך המכירה. והאפשרות השלישית זה באמת להזמין מומחה נדל"ן אזורי, אותו מתווך שעובד באזור שלכם, בשכונה שלכם, שיערך לכם את הבית ככה לפי עסקאות שביצעו לאחרונה, גם הוא עשה את העסקאות שמה, ולבקש שיכין לכם איזושהי הערכת נכס הערכת שווי נכס שהיא תפורה באמת בדיוק לדירה שלכם. אוקיי? הערכת שווי נכס, יש לנו דוגמה, באמת נעבור על זה בקצרה. הערכת שווי נכס מחולקת לשלושה חלקים. החלק הראשון, אנחנו קוראים לזה המתחרים שלכם. זה נכסים שדומים שמוצאים כרגע למכירה. זאת אומרת שאם עכשיו צפיר מוכר דירה ואני בא לראות את הדירה שלו, זה הנכסים שאני גם הולך לראות על הדרך, חשוב שנכיר אותם. החלק השני עולם הפנטזיה. סליחה על הביטוי, אולי זה כל האנשים שחיים בסרט, אולי דוד השכן נמצא שם, פרסם את הדירה שלו 200,000 מעל מחיר השוק במשך שנה. זה המציאות, בעיקרון מה שכמו שאמרנו, אתר מדלן, אפשר לראות את נתוני רשות המיסים או להיכנס לאתר רשות המיסים ולבדוק באמת מה היו המחירים, מה באמת דוד השכן או השכן של דוד השכן מכר שם, ואז אפשר באמת לצאת עם אותו מחיר פלוס מינוס. אוקיי, כנגזרת, באמת מכל העסקאות האלה, אותו סוכן נדל"ן יוכל לתת לכם את הגרף מחירים הנכון ביותר ספציפית לדירה שלכם. וזה לפי פירמידת התמחור. כמובן. אגב, עד כאן יש לכם שאלות למישהו? אם אנחנו רוצים, תגידו. מעולה. פירמידת התמחור, מבחינתנו זה דבר מאוד הגיוני. ברגע שיוצאים עם תמחור נכון, יש יותר קונים רציניים על הנכס שלכם. יותר קונים רציניים זה יותר תחרות. יותר תחרות, מן הסתם זה יותר מחירה מקסימלי. עכשיו, ברגע שיש תמחור שגוי, יהיה בפוטנציאל של הנכס, אין יותר אנשים שמגיעים יותר מדי, אין יותר מדי הצעות מחיר, וברגע שאנחנו יוצאים מחירה מקסימלית, לא שיווק, אנחנו בסך הכל הנכס יכול להישאר כרמדה. אוקיי, אז אנחנו לפני שאנחנו לחלק הבא, יש מישהו שאלות על תמחור? מה החשיבות, למה זה חשוב, למה כדאי לצאת במחיר נכון? בוא מובן, מגניב. המפתח השני שלנו בחירה מוצלחת, משמעות של חשיפה נכונה וחשיפה מרובה. יש כאן מישהו שלמד כלכלה? איפה יהיה? לא תכירו בחלק הבא. כמו בכלכלה, כמו שאתם יודעים, ככל שהביקוש עולה, המחירים תמיד עולים. כמובן ככה גם בנדל"ן, ככל שניצור יותר ביקוש, מחיר הדירה תמיד יעלה, רק שכאן הביקוש שווה בעצם לקונים. ככל שמתאים יותר קונים, מחיר הדירה יעלה. אוקיי? שעולה? נכון. בדיוק. עכשיו, מן הסתם, ברגע שאנחנו יוצאים למכירה, יש כמה אפשרויות, אוקיי? יש את המכירה עצמית. אותו דוד השכן שבא מפרסם ביד 2, מדלן, בעיתון, אולי גם שם שלט, אין לו יותר מדי חשיפה. מבחינתו זה רק מי שבאמת נכנס, מי שרוצה, ואם המחיר יותר מדי גבוה, אז גם אין יותר קהל שמגיע לשם. אבל יש לו גם את האפשרות לבוא ולהגיד ל5 מתווכים, תשמעו, מי שימכור את הבית שלי, אוקיי, שיבוסם לו, יקבל את העמלה שלו. אבל כמו שראינו מקודם בסרטון, קצת נקשר את זה לסרטון,
אותו מתווך מוכר, ביחד עם אותה תחרות שהוא עושה עם כמה מתווכים, לא בדיוק יפרסם את השם של הרחוב או את הנתונים האמיתיים או את התמונות של הדירה, ומה שיוצא לנו עדיין אין יותר מדי חשיפה, אין תחרות מקסימלית. אוקיי? עכשיו, יש את האפשרות האחרת, מכירה על ידי גורם אחד, שזה אומר חשיפה מקסימלית, 20 פעולות שיווק, שיתופי פעולה, בית פתוח, שילוט, פרסום, כל הניסיונות האלה כדי באמת להביא במחיר מכירה מקסימלי וגם להגיע ליעדים חדשים. זאת אומרת, מבחינת פתאום אחד השכנים שלכם, שבכלל לא ידע שאתם רוצים לקנות או למכור את הנכס, אוקיי, גם קנייה זה נכון, יכול להיות שבעזרת שיתופי פעולה או סלש מכתבים, מכתב שכנים, פתאום יגלה שאתם מוכרים באותו אזור, ואז כתוצאה מכך יבוא וירצה לקנות את הבית שלכם. דרך אגב, הוא באמת הקונה הכי טוב והכי נכון בשבילכם. הדגש פה זה הסוכן שמטפל לכם במכירה כזאת, הוא מחויב אליכם, נותן לכם על תוכנית שיווקית, הוא חייב לבצע את הדברים האלה, אחרת ההתקשרות שלכם יותר מבוטלת. בדרך הקודמת, כמו שראינו את החמישה חבר'ה, הם לא חייבים לכם כלום, אתם לא חייבים להם כלום, אז סביר להניח שהם לא יתאמצו בשביל למכור את הדירה שלכם. כן, מתוך שלושת אלה, מה הייתם חושבים שהוא הכי נכון למכירה עבור הבית שלכם? שיכול להגיד? חשיפה מקסימלית. באמת, מהחשיפה המקסימלית אפשר להביא תחרות וליצור איזשהו מחיר אטרקטיבי עבור הנכס שלכם. אוקיי, אז המפתח השלישי שלנו הוא טיפול בקונים אלא עובדים לשליטה אזורית. זה בעצם איזשהו מודל שפיתחו כאן ברימקס, שנקרא בעצם מודל הסימן שאלה והסימן קריאה. הוא אומר דבר כזה, כשלקוח נכנס לכם לדירה, אלינו לדירה, כשאנחנו מוכרים פרטיים, אנחנו לא יודעים עליו יותר מדי. אנחנו לא יודעים מה הוא, מי הוא, איזה דירות הוא ראה, מה התקציב שלו ומה חשוב לו בנכס. יש מצב שהדירה שלי שווה 2 מיליון, והוא בכלל תקציב שלו 1.5. וחבל על הזמן שהוא בכלל הגיע אליי. אנחנו לא יכולים לשאול אותו את זה גם, נכון לסימן שאלה. אם עכשיו אני אשאל פה כל אחד ואחד מכם, או את ספרי, כמה כסף יש לך בבנק? זה מעניין שהוא לא יגיד לי, אבל אם הייתי בנקאי שלו, לא הייתה פה שום בעיה, הוא אומר לי בדיוק עד השקל האחרון כמה יש לו. אותו דבר פה, זה לא לגיטימי, וזה לא נכון שאני אשאל את הקונה, כשהוא מגיע אליי בתור מוכר פרטי, כמה כסף יש לך בבנק, אם יש לך אישור עקרוני, איזה דירות ראית, זה לא להניח שזה טיפה מוזר. נכון. ברגע שיש מקצוע עושה את זה, זה לגיטימי. עכשיו, נעבור באמת לעניין שקונה מגיע עם איש מקצוע, הוא מגיע בתור סימן קריאה. אני יודע שהוא כבר רציני, אני יודע לאחר בירור צרכים מקיף כמה נכסים הוא ראה, מה הנכסים שעדיפים לו, באיזה אזור, מה התקציב. אני יודע גם מה חשוב לו בנכס, אני יודע להדגיש את זה. סתם לדוגמה, אני אגיע עם רון ואני אגיד לו, תשמע רון, זאת הפינת אוכל שרצית לבוא ולארח את ההורים, משפחה, חברים, כי זה באמת מה שהוא רוצה. וגם יש לנו תמיד את היכולת לחזור אל הקונה, אוקיי? תקציב, אני יודע מה התקציב המקסימלי, אין טעם שאני אקח אותו לדירה שהיא לא בתקציב שלו, אין טעם שאותו מוכר יגיע, אותו קונה יגיע לאותו מוכר שהיא לא בתקציב שלו. רגע, רק שנייה, אני רוצה לתת על זה דגש קצת על היכולת לחזור אל הקונה. מה זה בעצם אומר? נניח עכשיו בצפוי מוכר את הבית שלו, הוא פרסם אותו ב1,000,000 שקל. 2 מיליון. הוא עובד גם משאבות, יש בזה היגיון 2 מיליון. פרסם אותו ב2 מיליון, והגיע אליו חיים, והביא לו הצעה של 1,920,000 על הבית. אבל ספרי הרגע יצא למכירה, והוא החליט ככה שוואלה, רק התחלתי, קיבלתי 1,920,000, בוא נחכה שבוע-שבועיים. ואמר לחיים שלום ולהתראות, נדבר עוד שבועיים. לא עבר שבוע, חוזר לאשתו של ספרי, אומר לו, תקשיב יקירי, מצאתי דירת גן מדהימה, חייבים לקנות אותה, מוכרים את הבית עכשיו, ואני צריך להוריד 100,000. מה ספרי עושה? במקרה הטוב, שהוא שמר את הטלפון שלו, מתקשר לקונה. זה בדרך כלל לא קורה, כמו שאני יודע, אף אחד לא שמר שום טלפון של אף אחד. הוא מתקשר לחיים, וזה נשמע ככה. הלו חיים, מה קורה? הייתי אצלי לפני שבוע, ראית את הבית, הבאת 1,920,000. בוא ניפגש באמצע. עכשיו איך זה נשמע? נשמע את זה רע, כי חיים עכשיו יגיד לעצמו בראש, אוקיי, אז או שהוא לחוץ, או שאני המשוגע היחיד שהביא לו 1,920,000. אז בואו ננסה לסחוט אותו ולהוריד קצת. אבל איך זה יישמע, לעומת זאת, אם עכשיו זה באמצע איש מקצוע, שהתקשר לחיים, יגידו, תקשיב חיים, אתה זוכר את הדירה שהיינו בשבוע שעבר אצל ספרי? אני שבוע שלם יושב לו ולאשתו פה, והצלחתי עכשיו לשכנע אותה לסגור 1,930,000. תבוא עכשיו ולחתום זיכרון דברים לפני שמתקרבים. אמנם יכול להיות שזה לא יצליח, אבל הסיכוי הצלחה פה הרבה יותר גבוהים. זה בעצם היכולת תמיד לחזור אל הקונה. עד כאן שאלות? כן. שתי שאלות. אם אתה יכול להגיד לי
כמה פחות או יותר מאחוז מהדירות שכבר נמכרות על ידי מתווך באמת בבלעדיות? זאת אומרת שנותנים לו למתווך, והאם זה באמת נמכר יותר מהר, אם זה לכמה מתווכים ואם זה נמכר במחיר באמת יותר גבוה? אוקיי, אז קודם כל אצלנו במשרד כל הדירות נמכרות רק בבלעדיות. 8 מתוך כל 10 דירות נמכרות. אוקיי? הרבה לא נמכרות מסיבות כאלה או אחרות, אבל 8 מתוך 10 נמכרות. יצא גם אגב מחקר שתוך 3 חודשים, הדירות שנמכרות תוך 3 חודשים נמכרו במחיר הרבה יותר גבוה מאשר ברגע שזה מתמשך יותר. ככל שהדירה יותר זמן על המדף, המחיר שלהם הזמן יורד, והרבה בגלל הפעילות שלה. אוקיי? ומה הייתה השאלה השנייה? אם זה באמת יוצא יותר מהר מלתת את זה למספר מתווכים. אני אגיד לך למה, כשאתה נותן את זה למספר מתווכים, אז הם נמצאים בתחרות, זאת אומרת, אם אתה מביא לי ולצפרר, אוקיי? אני בתחרות איתו, ואני גם בתחרות איתך. נניח אתה מפרסם במיליון, נכון? ואני עכשיו, אתה הבאת לי בהסכמה למכור לך את הבית, רק אם אני מביא את הקונה. אז מה אני עושה? אני שם ביד 2 מודעה, 990,000. כן, אני יודע, אז גאה של 950. אז תלכו אליי. עכשיו הצפרר, אתה עושה 980. אתה מבין? המחיר שלך מתחיל כבר 20,000 פחות. כשאתה רוצה את זה, אתה יודע, בבלעדיות, הוא כמו המשווק הבלעדי היחיד. זה כמו אגב קוקה קולה, בזכיין היחידי פה בארץ, יש זכיין אחד. למה? כדי שהמחיר לא ירד. זה ענה לך לשנה. אבל בסופו של דבר, כל המשליך הזה של מה שדיברנו עד עכשיו, מגיע ליכולת הזה של ניהול משא ומתן מול כמה גורמים. הצעות מחיר מרובות הן דבר מעולה, אבל בתנאי שיודעים מה לעשות איתם, אוקיי? כרגע אנחנו רואים תשע... קצת כועס. שבאמת מקבל, הציע את הדירה שלו, בוא נניח ב1,100,000, וקיבל פה הצעות של 900, מיליון, 700. אבל השאלה אם הוא יכול לחזור לבחור פה בצד, לדוד נקרא לו, אם הוא יכול לחזור אליו ולהגיד לו, שמע דוד, כרגע אבי נתן לי 1,000,000 שקל, בוא תעלה בעוד 100,000, 120,000, כדי שבסופו של דבר גם לך תהיה את האפשרות לקנות דירה. כי יכול להיות שאותו דוד רוצה את הדירה, אבל לא יודע שאבי הציע את 100,000 שקל יותר. זה יישמע אמין, אם עכשיו אני מתקשר לקונה שבא למוד, תקשיב, יש לי הצעה יותר גבוהה משלך. זה נשמע אמין לדעתכם? לא נשמע אמין, נכון? כי אני אישית, אם מתקשר ויגיד לי את זה, הייתי אומר, אז מה אתה מתקשר? תסגור איתו, תסגור אותי. עכשיו, אם עושה את זה בעל מקצוע, זה דבר אחרת, זה טבעי, זאת העבודה שלו. ברגע שאני אתקשר לדוד ואני אגיד לו, תשמע דוד, כרגע אבי הציע 1,000,000 שקל, אתה לא רחוק מדי עם המציאות. עכשיו, תחשבו, גם קונים, אוקיי, גם הקונים שרוצים את זה, כי בסופו של דבר הם לא יודעים, הם יודעים פה כרגע בשיקוף, הם יודעים כמה הוא הציע וכמה הוא הציע, גם כדי לעשות, אני קורא לזה, את התחרות, אבל מצד שני גם שהקונים יהיה להם את ההזדמנות לבוא ולרכוש את הדירה, כי יכול להיות שהתקציב המקסימלי שלהם מההתחלה הוא היה 1,100,000, אבל הם עדיין הציעו את ה-900, כי זה בסדר, אנחנו חיים במדינת ישראל, אנחנו נותנים פחות, אבל מן הסתם אנחנו רוצים לעשות איזושהי תחרות. עכשיו, אותו קונה יכול לבוא ולתת את 1,100,000 ואת 1,50,000 ולקנות את הדירה. אז כרגע פה, כאשר בא מקצוע שהוא בא מהצד ואומר לו, תשמע דוד, כרגע יש לי הצעת מחיר, או רוני ישב עליי ונתן לי פנדל, אנחנו יכולים לבוא ולהעלות אותו, ואז ככה בעל הדירה באמת יכול לקבל מה שהוא רוצה, או באמת להגיע לתקרה שהוא חשב עליה. אני יכול להביא דוגמה לאבא שלי שבטח הפסיד דירה על 30,000 שקל. הוא הגיע הצעת מחיר, התקשר אחרי יומיים לשאול מה קורה, אמרו לו, תשמע, מכרנו את הדירה, שאל בכמה, 20,000 יותר ממה שהוא הציע. אבא שלי היה מוכן לעשות גם 50, פשוט אף אחד לא יצא לי בקשר, לא הייתה שקיפות ולא ידע מה קורה. זאת אומרת, גם המוכר פה הפסיד את האקסטרה 20-30,000 שקל, וגם אבא שלי התבאס רצח והפסיד את הדירה. אחלה. טוב, השקעה, משקיעים. איך אנחנו יודעים שהדירה שלנו טובה להשקעה ומה צריך להיזהר? אוקיי? מישהו כאן יודע מה זה דירה להשקעה? איך יודעים מה זה דירה להשקעה? יאללה, אז בוא נגיד להם. אני קצת נברתי באינטרנט וקראתי בוויקיפדיה, אבל... השקעה במגרש, דירה, בית, בניין מגורים או משרדים, מחסן וכדומה, השקעה מסוג זה עתידה לייצר הכנסה שוטפת מדמי השכירות, ולעיתים מלווה גם ברווח הון בזכות עליית ערך הנכס. אוקיי? מבחינתנו יש לנו מספר אופציות להשקעה. אז האופציה הראשונה שלנו זה טווח קצר, דירה לסיבוב, זה לקנות ולמכור ברווח תוך זמן קצר. אוקיי? יש לנו את הטווח הבינוני עד ארוך שזה דירה להשכרה. זה לקנות דירה שיכולה להיות תשואה סבירה, על פי כללים בסיסיים ולהשכיר אותה.
יש לנו את הטווח הארוך, ארוך מאוד, קרקעות לפני הפשרה, זכויות, אנחנו ניגע בזה עוד טיפה, עוד שנייה, עוד טיפה, וההשקעה היא לטווח קצר בסופו של דבר, לכן חברים, בתור משקיעים זה טוב, אתם יכולים לקנות בזול ולמכור ביוקר. עכשיו, מה האפשרויות בעצם שיש לנו? האפשרויות זה שוב בעלייה, כמו שהיה לנו לא מזמן את יאיר לפיד עם חוק מע"מ אפס, שכולם ישבו על הגדר, זה היה ברמה שהשוק היה שקט מדי, ואז בסופו של דבר התפוצץ, ואז מה שקרה, השוק בעלייה, כולם, כל הקונים, חיפשו את הדירות וכל המוכרים העלו את המחירים באותו זמן, זה אומר השוק בעלייה. 2. מוכר לחוץ, גירושים, חובות, עיקולים, וכולי וכולי, רילוקיישן אולי לחו"ל, זה מוכר לחוץ שמוכן להוריד במחיר כדי למכור מהר, אוקיי? לא מרושים, גם אפשרות, ואני גם אפשר להוסיף את הטיפ הרביעית, יעזרו פה במתווך, אפשר, והוא יודע מה התנאים של אותו לקוח, אותו מוכר, גם הוא יוכל לעשות את המסחרות הזאת בשבילכם. אפשר לשאול משהו? כן. היום כשמס רכישה 8%, זה לא משלם יותר, שילום לעורך דין. אפשר לעשות פליפ כזה, זה בכלל ריאלי? בדירות מסוימות זה ריאלי. זה ריאלי, מאוד ריאלי. אגב, אם תשים לב, הדירות שמפורסמות בשוק הפרטי היום, הן תומחרות ממש אובר פרייס, זאת אומרת 100,000, 150,000 מעריך השוק. לא משנה כמה משא ומתן תנהל, יהיה לך מאוד קשה להגיע למחיר הריאלי. לרוב אם תשים לב, גם עם המשכר הטרחה של התיווך, אתה תגיע למחיר עדיין יותר אטרקטיבי. אני חושב שתעשה את זה באופן פרטי. אוקיי? כמובן שיש גם הרבה פטורים, אני מניח שכן דיברה איתכם עליהם. לא יודעים נגע על מס רכישה, אבל כן, זה ריאלי. תכנון מס, אפשר לעשות את זה. בדיוק. בנושא של קרקעות, אתם נותנים ייעוץ כלשהו? כן, כמובן. שיפוץ קוסמטי זה לקחת באמת דירה שהיא שבורה. מישהו שקיבל את הדירה או שנהרס או כל דבר אחר ואז לעשות את השיפוץ הקוסמטי הזה. דירה שזקוקה לגילוח, באמת מה לפתח. חשוב פה להבין בעצם לדעת מה יהיה הערך של הנכס לאחר השיפוץ, לא להיכנס לשיפוץ מטורף ואז לראות שאנחנו בעצם מפסידים על הבית. ושימו לב גם באמת שזמן השיפוץ שווה כסף, אומרים לכם, תשמע, אנחנו יכולים לסיים את זה תוך חודשיים ואז נמשך חצי שנה, קחו את זה בחשבון. שכירות שאנחנו מפסידים. דגש מאוד חשוב, רוב השיפוצים פורקים בכ-30% מהתקציב המיועד. זאת אומרת, אם הגדלתם לעצמכם 100,000 שיפוץ, קחו בחשבון שסביר להניח שזה יגיע ל-130. כי אנחנו מתחילים פה וזה נגמר, אני לא יודע איפה. והדבר השלישי זה הדירות המיוחדות, זיהוי דירות גדולות במיוחד, אפשרויות אספת חדרים, לרון היה שם דירה דירה שמכרנו בעולי בבל, 3 חדרים שהייתה 110 מטר. נקרא דוח פחות משבוע, אבל היא כבר בדרך להפוך למחולקת ל4 יחידות. השקעה לטווח בינוני עד ארוך, דירות להשכרה במטרה לשמר את ערך הכסף לייצר הון חודשי, רווח חודשי קבוע. הכי פשוט. אבל צריך לזכור כדי לעשות את הרווח הזה, ניתן לזכור את ה-18 חודש ולא לשלם את המס שבח ואז ההון זאת אומרת שאם אתם קונים בית ותקנו אותו בתוך פחות משנה וחצי, יש לכם מס שבח שאתם צריכים לשלם. 25% דלתא מהרווח של הדירה שעשיתם. זאת אומרת שאם קניתם בית ב1,000,000, מכרתם 1,100,000, אתם משלמים 25,000 שקל. אם אתם חכים שנה וחצי, אתם פטורים מזה. זה לא פטור, למה? טוב. בהנחה שזה דירה זה דירה ראשונה שלך. כן, דירה ראשונה. אבל זה לא דירה כן, ראשונה, דירה זה השקעה, בכלל דירה להשקעה. לאו דווקא. יש כאלה אבל אנחנו מדברים נכון. עכשיו על דירות להשקעה. אבל יש כאלה שקונים דירה להשקעה, זה הדירה הראשונה שלהם. יש גם כאלה שקונים משהו מהילדים. כן. ילדים צעירים, אז מה? לא צעיר. אם אין לי עדיין דירה ואני קונה דירה להשקעה, עדיין דירה להשקעה, זה הדירה הראשונה שלי. זה בעצם התורה הזה שקיים. כן. אתה מוכר, למרות שזה במשך בתקופה שנה וחצי, הזאת ומיד קונה שוב. לא שמעתי? בתקופה הזאת זה לא דירה ראשונה, זה דירה בודדת. זאת אומרת, אפשר להחליט כל שנה וחצי כן. דירה. לקנות לפה, לקנות הדירה היחידה הזאת. האפשרות השלישית זה אפשרות לרווח פיתוחי, לא רצו אותי מי שתמ"א 38, פינוי-בינוי, אוקיי, הדברים האלה. שכונות סתם, לצורך הדבר כמו גנים ג', פעם זה הפרדס, היום זאת השכונה הכי קרה בפתח תקווה. מדובר על פינוי-בינוי באזור יצחק שדה, מדברים על זה, ושכונת קארול, אזור הרכבת הקלה, הולך להתפתח, ואז אתם יכולים היום לקנות דירה שם במחירים מינימום, אוקיי? ולהרוויח את עדיין זולים, עדיין זולים. החסרונות, כסף סביר, לטווח ארוך, עלויות מימון, שוכרים, בטח
התחזוקה השוטפת של... ואז אתה אומר, יש לו עכשיו דירה בסחירות, הרס המזגן, יש ניתוק בצנרת, נזילות. עד כאן יש לכם שאלות? יאללה, מעולה. אז מה זה תשואה, מתי זה כדאי ואיך אנחנו חושבים את זה בצורה פשוטה? מישהו כאן יודע איך חושבים תשואה? לא, על הכיפה. אז חישוב תשואה מאוד פשוט, אנחנו לוקחים כמה כסף נכנס לנו לכיס בשנה. זאת אומרת שעכשיו אם קניתי את הבית של צפריר ב1,000,000 שקל ואני משכיר אותו ב5,000 שקל לחודש, זו פצצה, אנחנו מכפילים את זה ב12 מספר חודשים בשנה. זאת אומרת, יצאנו 60,000 שקל, שכירות שנתית. אנחנו מחלקים את זה בכמה כסף שמנו על הדירה, שזה 1,000,000 שקלים, ויוצא לנו התשואה השנתית באחוזים, אוקיי? זאת אומרת, כמה מההשקעה שלי החזרתי כל שנה. אם קנינו דירה ב1,000,000 והשכירות היא 5,000 שקל, יש לנו תשואה של 5% בשנה, שזה מעולה, 6, סליחה, שזה מעולה. יאללה. אבל זה לא באמת קיים, נכון? למה לא קיים? 5%? אני חושבת 6%. בין 4 ל... יש גם יותר, בין היום את מקדשים 5%, 4.5% הריאלי. היום אנחנו עומדים על 4% בתכלס, אבל... אלא אם כן יש לך אולי דירת גג, של 2 יחידות, לרוב זה נע סביב 4%. אנחנו עוד כמה דקות נסיים. אנחנו מכירים את הפתגם הידוע, סוס מנצח לא מוכרים. זה גם בנוגע לדירות להשקעה. למה בן אדם ירצה לקנות תשואה טובה? אוקיי? עכשיו, אתם צריכים לבדוק כמה דברים. דירות מחולקות, לבדוק בכלל אם השכנים התלוננו בעבר, או אם אותו בעל דירה קיבל אזהרה על החלוקה. בדירות גג, בדירות בקומה האחרונה, חשוב מאוד לבדוק את נושא הנזילות. לבוא, לראות, אין שום בעיה להזיז דברים, כי זה קורה, וזה עולה הרבה כסף, לא כדאי להתעסק עם זה. דירת גג, עוד פעם, לבדוק נושא זכויות הבנייה לגג. אם יש, במידה ויש אפשרות חדר. לשדרג. במידה ויש חדר, אין חדר, לבדוק שזה נבנה בהיתר, שהכל חוקי. חובות ועיקולים, לבדוק שאין חובות, לא עיקולים על הבית, שלא תיכנסו סתם למשא ומתן, סתם לכל הנושא של קנייה דירה, ובסופו של דבר לא ירכוש אותה. לא להתבייש להזיז ארונות ולשאול שאלות. הגעתם, אתם רואים שיפוץ, משהו מוזר, משהו לא נראה לכם, תשאלו, מי שלא שואל לא מקבל תשובות. לשאול איך נעשה השיפוץ, מתי נעשה השיפוץ, אם נעשה הפלגת זיקות ומתי. לשאול, חבר'ה. ובניות בהיתר, לבדוק שכל תוספות הבנייה ושינויים נעשו במידה ויש היתר שלא גם אותו דבר. להיכנס לאיזשהו תהליך של מכירה ולגלות שאין היתר ואין כלום. עד לכל שאלות? יש גם אופציה לבדק בית כזה. יש אופציה לבדק בית, כמובן. טיפה תהליך ארוך, אבל גם זה אופציה. על הכיפה. אז חבר'ה, תודה רבה לכם.